777. נוחת? כן, אז זה שאתה מתמקד פה עכשיו. כן? כן. נכון, שני מנועים אני רואה, מטוס גדול. אבל תאמין לי, אני קשה לי להחזיק את הדבר הזה. אני לא יכול, הוא הולך לי לאיבוד. אתה מסתכל, אתה רואה שמש. אתה רואה אור, זה viewfinder, זה פשוט דפוק ברמות. איפה הוא? הנה הוא. צא. הנה אתה. סינגפור אליי. אתה צוחק עליי, אל תזוז, מה אתה חושב שם? או מישהו מתפרק שם? מה זה הרעש הזה?